איך האווירה היום? ברוך השם, אתה רואה. אווירה משפחתית, אווירה מדהימה. זו האווירה הליכודית. ההתרגשות C. קשה ככה להכיל את כל ההתרגשות. באים לכאן מלא שרים, כיף. אמנם פריימריז זה דבר קשה, אבל זה הרבה יותר טוב מלהיות במפלגה שבה איש אחד ממנה את הרשימה וכולם כמו בובות על חוט פועלים כל הקדנציה. הליכוד היא התנועה הכי דמוקרטית שיש. חגיגה, חגיגה גדולה לליכוד. רגע, חגיגה לליכוד. אולי היא רצתה גם להגיד משהו. אז לא, מה שהיא רוצה אני יודע. I got a feeling that tonight's gonna be מתגעגעת קצת או שכיף לבוא ככה? אני לא מתגעגעת, כל דבר בעיתו. הייתי כאן, רצתי 8 פעמים או 9, אני כבר בעצמי לא זוכרת אפילו. זה היה נכון לעיתו, ועכשיו נכון לי לבוא כחברת ליכוד, להצביע ולהמשיך הלאה. אני עובד מעל שנתיים, בשנתיים האלה נפגשתי מעל ל-865 חברי מרכז. אני מאמין שהדרך העקבית שלי, דרך הליכוד, העשייה שלי במשרד התיירות, עם שיא של כל הזמנים בתיירות הנכנסת, כל הדברים האלה ייתנו לי כאן היום תמיכה גדולה. אתה מוצא את מקומך בליכוד למרות החוקים שפגעו בקהילה? במפלגה הלאומית ליברלית אני מוצא את המקום שלי. יש פה אנשים טובים. נתניהו תומך במועמדת שמתמודדת מולך. אמרו שהוא תומך בי ושהוא ביקש מאיוב קרא לבוא באירוע שלי ולתמוך בי פומבית. איוב קרא תומך בך? זה נשמע לא טוב. זה נשמע טוב מאוד. השר איוב קרא הוא שר מצוין. שיהיה בהצלחה. עבדתי ככלכלן. בהצלחה. בנק העולמי, תודה רבה. Let's kick it off. מה שחשוב זה להילחם בליכודניקים החדשים, שהם בעצם שמאלנים בתחפושת. מזהה כאן ליכודניקים חדשים? המון ליכודניקים חדשים. תצביע לי, תראה לי מי, אני רוצה לראיין אותם. כאן אני לא מזהה לך, אבל נפגשתי עם המון. הם אמנם נראים ימנים, אבל הם ההפך הגמור משם, ואסור לתת להם לנצח פשוט. יצא לך להתחבק עם איזה שר? כן, עם כולם, רוצה לראות תמונות. עם ירין לוין, עם אורן חזן, אפילו עם שחר חסון הצטלמתי. מי מתחבק הכי טוב? אורן חזן. למה? כי הוא חיבק אותי חזק, והוא איש חם ולבבי, ואני אוהבת אותו, ואני חושבת שהוא ראוי להיות חבר כנסת. נכנסת לכאן כמו כוכב רוק. אני יכול להגיד לך שפשוט אני עממי. אני אולי לא ממלכתי, אבל אני אמיתי. רק אורן, בטח. האיש יקר. ובאתי מיוחד מראשון להגיד לו שלום ולחזור להצביע לו. אתה הולך להצביע לאורן חזן? האמת, אני בכלל לא חבר מרכז. סתם באת להתחבק איתו? אנחנו מגני את הארוחה, באנו לראות פה משהו מעניין. אנחנו חוזרים לגני את הארוחה, לארוחת הבנייה. אפשר לראות את הרשימה? לא. שלנו. קיבלתי פתקאות, אני הכל דיסקרטיות. הצהובים זה אשתי, ואיפה שיש איקסים זה אני. אפשר לראות את הרשימה? אין לי רשימה עוד. יש לך רשימה ביד? היא לא מעודכנת, שילה. תראה לנו את הרשימה, בבקשה. למה שאני אראה את הרשימה? אני לא מראה את הרשימה. יש לך רשימה להראות לי? אנחנו עשינו מדד שמשקלל את פעילות חברי הכנסת למען הקהילה הגאה. מקום ראשון בקואליציה, אמיר אוחנה, מיד אחר כך שרן השכל. כל שאר חברי הקואליציה ושאר חברי הליכוד עם מאזן שלילי. רשימת חיסול של הגז, המאבק צריך להיות פוליטי. יואב קיש זה האיש הנגיש הרגיש, היורש של נתניהו בעתיד הקרוב, בעזרת השם אמן. אבל יש כבר יורש לנתניהו. אין יורש לנתניהו עד שקיש יהיה ראש הממשלה. מה עם גדעון סער? ממש לא. אני לא מוותר. אני חושב שגדעון סער הוא נכס לליכוד, וראוי שיבחר כמה שיותר גבוה. למרות מה שראש הממשלה אומר? על אף. גדעון סער ברשימה? כן, בוודאות. אני תומכת בגדעון סער, אני חושבת שראש הממשלה שגה, יכול להיות פה אולי איזשהו אפקט בומרנג. גדעון סער הוא איש ראוי, כל הלופ הזה שהיה ב-24 שנה האחרונות, הבליץ הזה, לא היה במקומו. אני חושב ש... בוא נגיד ככה, רצה לקלל יצא מברך. אני חושבת שביבי לא פייר, ואני חושבת שגדעון סער ראוי, ואם הוא ירוץ לרשות הממשלה, אני אבחור בגדעון סער ולא בביבי. זה נכון שבי אדי ודרבס נוקר, אבל הרב כבר מזמן חצה עבר את התמונה.